פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת וישב שנת תשפ"ד השבת הבאה לנו טובה שבת חנוכה נר שני של חנוכה פרשת השבוע שנקרא בשבת זו עוסקת בעניין מכירתו של יוסף ברוב השנים פרשת וישב היא הפרשה המקדימה את ימי החנוכה ופרשת מקץ היא הפרשה שקוראים בימי החנוכה. בשנים מסוימות, הנר הראשון של חנוכה הוא ערב שבת קודש וישב, והנר האחרון של חנוכה הוא בערב שבת קודש מקץ. אז זה משבת לשבת. בעיתים נדירות יוצא שפרשת וישב זה חנוכה, ופרשת מקץ זה כבר אחרי חנוכה. כמו שבעזרת השם יהיה בשנה זו, שנת תשפ"ד, פרשת וישב חנוכה, פרשת מקץ יום שישי הבא, זה כבר זאת חנוכה. בערב שבת כבר לא ידליקו נרות, זה כבר יהיה נר שמיני של חנוכה. זה אומנם קרה לפני מספר שנים, בשנת תשפ"א, וזה חזר על עצמו גם בשנה זו, שנת תשפ"ד, הפעם הבאה שזה יהיה בעזרת השם בשנת תתא, בעוד 17 שנה. הדבר ראשון שנדע, תתכננו לכם את השבת הזאת בעוד 17 שנה, תחשבו בני כמה אתם ומה התוכניות שלכם. ולכן השבת הזאת זה שבת ייחודית, שקוראים בה לא את ההפטרה של פרשת וישב, אלא ההפטרה של נרות דזכריה, זה ההפטרה שנקרא בעזרת השם בשבת זו. ברוב המפרשים עוסקים בפרשת מקץ והקשר של פרשת מקץ לחנוכה. זה רוב המפרשים עוסקים בנושא הזה, איפה שתפתחו במפרשים של הפרשיות, הנושא המדובר זה הנושא הזה, מקץ וחנוכה. פרשת וישב היא הפרשה המקדימה את חנוכה. ובשנה זו זה שבת חנוכה, אז ודאי שצריך למצוא קשר בין פרשת השבוע לבין חנוכה. כדי להבין את הדברים, הייתי רוצה לעמוד על נקודה אחת בסייעתא דשמיא. פרשת וישב עוסקת במכירת יוסף. החטא של מכירת יוסף, כידוע לכולם, הוא חטא שקיים עד עצם היום הזה, כמו שנאמר בדברי המדרש בספר משלי, אומר המדרש ילקוט שמעוני, אף על פי שכבר עברנו 10 הרוגי מלכות, ואנחנו חוזרים על 10 הרוגי מלכות בעדות אשכנז, גם ביום הכיפורים, וגם בתשעה באב, בני עדות ספרד, אני חושב רק בתשעה באב מזכירים את זה, מזכירים את 10 הרוגי מלכות, ועברנו 10 הרוגי מלכות, ועדיין החטא הזה לא נגמר. חז"ל הקדושים אומרים שישנם שני חטאים שעוונותיהם לא נמחו עד עצם היום הזה. האחד הוא חטא העגל, והשני הוא חטא מכירת יוסף. אלה שני החטאים שנמצאים עד עצם היום הזה, וכך אומר המשך חוכמה, שלכן אנחנו מתוודים ביום הכיפורים בכל 5 התפילות, כי אתה סלחן לישראל ומחולן לשבטי ישורון. כי אתה סלחן לישראל זה על חטא העגל, ומחולן לשבטי ישורון זה חטא מכירת יוסף. כי היות ואנחנו מתוודים ביום הכיפורים על העוונות שלנו, ואתה רוצה לדעת שורש של כל דבר, השורש של העוונות שבין אדם לחברו זה חטא מכירת יוסף. השורש של העבירות שבין אדם למקום הוא חטא העגל. לכן מזכירים כי אתה סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון. אלה הדברים שאומר המשך חוכמה בפרשת החרמות. בפרשה זו שהתורה עוסקת במכירת יוסף, בא מגלה עמוקות בשלוש מקומות בספרו, אחד בפרשת מקץ בהתחלה, בפעם הנוספת מופיע במגלה עמוקות כתב יד בפירוש ט"ו, בט"ז, ואותו דבר מופיע בפירושו של המגלה עמוקות בפרשת ואתחנן על המילים אברנה, יש לו 252 פירושים על המילה אברנה. בפירוש ה-252 הוא מדבר על גלות יוון. הוא מדבר על גלות יוון, ושם כותב המגלה עמוקות. בימי יוון נפרע חטא מכירת יוסף. בימי היוונים התעורר חטא מכירת יוסף. יוסף בגימטריה 156, מלך יוון בגימטריה 156, מלך גימטריה 90,
ועוד תוסיף לזה יוסף, אז יש לך י' תצרף לזה יבת, את המילה יוון, קיבלת מלך יוון ויוסף אותו דבר, 156. מלך 90, תצרף לזה את היו"ת של יוון, יהיה לך 100, ועוד ו' ונון, 156. יוסף 156, ואותו דבר מלך יוון 56. גם קנאה, ויקנאו בו אחיו, הקנאה הזאת גם היא מספרה 156. גם ציון, המילה ציון, גם היא מספרה 156. אומר הפסוק בזכריה, ועוררתי בנייך ציון על בנייך יוון. מה זה ועוררתי בנייך ציון על בנייך יוון? על פי פירושו של מגלה עמוקות, אתה יכול להסביר את זה טוב מאוד, שבימי היוונים עוררו את מה שקרה עם יוסף הצדיק, ועוררתי בנייך ציון, שהגימטריה שלו 156, וחז"ל עושים משוואה בפרשת ויגש בין יוסף לבין ציון, וחז"ל אומרים כל מה שהרה עם יוסף, הרע לציון, אז זה אותו דבר. ועוררתי בנייך ציון על בנייך יוון, דהיינו בימי היוונים, עוררו את העניין של מכירת יוסף. ולכן, אומר המגלה עמוקות, ציוונו לכתוב, היוונים ציוו אותנו לכתוב, פסוק שני בתורה, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, אומרים חז"ל, והארץ הייתה תוהו זה גלות בבל, ובוהו זו גלות מדי, וחושך זו גלות יוון, על פני תהום זה גלות אדום, ולאחר מכן רוח אלוקים מרחפת על פני המים. למה נקראת גלות יוון בשם חושך? שהחשיכו עיניהם של ישראל בגזרותיהם, ואמרו, כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. מה זה כתבו לכם על קרן השור? מה הם רוצים דווקא מהשור? אם על פי דברי המגלה עמוקות, שכל מה שהם רצו זה עורר את החטא של מכירת יוסף, יוסף נקרא בתורה בשם שור, שנאמר בכור שורו, הדר לו, אז זה השם שלו. ויוד והוא נקרא בשם שור, לכן אמרו, כתבו לכם על קרן השור. מה כתבו על קרן השור? אין לכם חלק באלוקי ישראל. מה זה קשור למכירת יוסף? זה פחות קשור למכירת יוסף, אבל זה קשור למה? זה קשור לעניין של חטא העגל, שרקדו מסביב לעגל ואמרו, אלה אלוהיך ישראל אשר אלוך מארץ מצרים. היות והיוונים רצו לתפוס את שני השור בשני קרניו, מה שנקרא לתפוס גם את חטא מכירת יוסף וגם את חטא העגל, הדבר ראשון הלכו ואמרו, כתבו לכם על קרן השור, ולא אמרו לכתוב על הבגדים, רק על קרן השור, לעורר את חטא מכירת יוסף. וכתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל, זה לעורר את החטא של חטא העגל. אז כאן יש את שני החטאים ביחד. בא מגלה עמוקות ואומר שם דבר נפלא. בפרשת מקץ, שהיא ברוב השנים, לא כהשטה, ברוב השנים יוצא הפרשה, פרשת מקץ, הפרשה שבאה בימי החנוכה. איך מתחילה הפרשה הזאת? ויהי מקץ שנתיים ימים. אומר המגלה עמוקות, ויהי מקץ שנתיים ימים, סופי תיבות של ארבע תיבות אלו, גימטריה 180. ויהי זה יוד, מקץ זה צדיק, צדיק ויוד ביחד זה 100, שנתיים ימים פעמיים מם, יש לך 80. ויהי מקץ שנתיים ימים, יש לך ביחד 180, שגלות יוון ערכה 180 שנה. דיברנו על זה בפרשת ויצא, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, אומרים חז"ל, ראה שר מלכות בבל עולה 70 שליבות בסולם ויורד. ראה שר מלכות מדי עולה 52 שליבות בסולם ויורד. ראה שר מלכות יוון עולה 180 שליבות בסולם ויורד. ראה שר מלכות אדום עולה ואינו יורד. אמר, מה, זה יישאר קיים לנצח? אמר לו, הקדוש ברוך הוא, לא, זה אני אוריד אותו, שנאמר, אם תגביה כנשר, מבין כוכבים סימקיניך, משם מורידך נאום השם, את זה אני אוריד. יוצא שגלות יוון הייתה 180 שנה. איפה זה רמוז? ואם מקץ שנתיים ימים, סופי תיבות של ארבע תיבות אלו, גימטריה 180. מה כתוב אחרי זה? והנה עומד על היאור, יאור הכוונה שמשם מקור האור. אור זה יוסף הצדיק, שנאמר אור זרוע על הצדיק ולישרי לב שמחה. כך כותב המגלה עמוקות. בא בן יהוידע, הגם שכולנו יודעים, שכאשר אנחנו מסיימים את ליל הסדר בעוד כמה חודשים בעזרת השם בבית המקדש, כשנסיים את ליל הסדר, נשאיר כולנו את הפיוט חד גדיה, חד גדיה. הפיוט הזה מדבר שגלות מצרים הייתה בעוון מכירת יוסף. זה בעצם כל הפיוט הזה, חד גדיה, כוונה לגדי, פרשת שבוע, יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצאן, 17, המספר 17 זה הגימטריה של גדי, גדי בגימטריה 17. חד גדיה, דזבין אבא בתרי זוזי, חד גדיה, חד גדיה. האם יעקב אבינו קנה את הבכורה בשתי זוזים, שזה לחם ונדיד אנשים, או שהכוונה למה שאומרת הגמרא במסכת שבת, שבגלל שתי סלעים מילד שנתן יעקב ליוסף,
התגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. אז חד גדיה דזה בן אבא בתרי זוזי, הכוונה לשתי סלעי מילד, שנתן יעקב ליוסף, התגלגל הדבר וירדו למצרים. ואת השונרה, אומר הגאון מווילנה, השונרה זה חתול. חתול הוא הקנאי מבין כולם. אף פעם לא תראה שתי חתולים על פח אשפה אחד. כשאחד עולה למעלה על הפח, איש בל יהין להגיע אל הפח. זאת אומרת, הוא, יש לו שליטה ללא מצרים על פח שלם. כי החתולים, אומר הגאון מווילנה, הם קנאים גדולים מאוד. ולכן הוא אומר, ואת השונרה ויקנו בו אחיו, ואכן מה הייתה התוצאה? ואת השונרה ואחלה לגדיה, פגעו בגדי, זה יוסף שהיה בן 17 שנה. מה קרה אחרי זה? ואת הכלבה ונשך לשונרה. כלבה זה פערוי נקרא בשם כלב. למה הוא נקרא בשם כלב? כותבים המפרשים, כי כלבים אוהבים ללקק דם, כמו שכתוב אצל נבות, כמו שלקקו הכלבים את הדם של נבות, ככה ילוקו הכלבים גם את הדם שלך. אז הבחינה הזאת של כלבים, היא מסמלת את פרעה שהיה כלב. ולכן פרעה, איפה מגיע העניין של הדם? כי פרעה רחץ בדמם של 150 ילדים בבוקר ו-150 ילדים בערב. ולכן הוא התרחץ בדם כדי להירפא מהצרעת שלו. אז לכן נקרא ואת הכלבה ונשך לשונרה. אלה הדברים שאומר בעל הפיוט של חד גדיה. ואחרי זה ואת החוטרה ויקה לכלבה, זה כבר המטה של משה רבינו, שנתן לו מכות, ואת המטה הזה תיקח בידיך ועשית בו את האותות. וככה זה ההמשך של חד גדיה, מי שרוצה יעיין באגדת נעימות יומרו, יש לו שם כמה וכמה דפים בעניין האגדה של פסח. מה שנוגע אלינו זה נקודה אחת שקשורה לנושא הזה. יוצא שכל חג הפסח מכוון כנגד הגלות של יוסף הצדיק. זה בפשטות ככה. וירד מצרימה, אנוס על פי הדיבור, כמו שכתוב בכל המפרשים. אז ממילא העניין של גלות מצרים קשורה לנושא הזה של מכירת יוסף. אבל בא כאן המגלה עמוקות ואומר לו, גם גלות יוון קשורה לזה. מלך יוון, גימטריה 156, כנגד יוסף 156, והכל מתכוון, ואם ככה יש לך גם ביור, ועוררתי בנייך ציון על בנייך יוון, ציון גם הוא בגימטריה 156, על עניין של יוון, שבאה הגלות על העניין הזה. אם ככה למדנו כאן יסוד נפלא, בא הספר בן יהוידע, ושואל ותגיד, ולמה גלות יוון באמת ערכה 180 שנה? כמו שחז"ל שואלים, למה הגלות של מצרים ערכה 400 שנה? בגלל שאברהם אבינו שאל, במה ידע כי ירשנה, או עשה אנגריה בתלמידי חכמים, הרבה תשובות יש בגמרא במסכת נדרים. שואל הבן יהוידע, למה, מה מונח כאן, מה הסוד הטמון כאן שהלכו לגלות 180 שנה? על פי מה שאומר המגלה העמוקות, שגלות יוון בא לעורר, לחפר על מכירת יוסף, אומר הספר בן יהוידע, פירוש מאוד יפה. אומר, כתוב בפרשת השבוע שמכרו את יוסף בכמה? ב-20 כסף. אומר הבן יהוידע, לא שמכרו אותו ב-20 כסף וכל אחד קיבל 2 כסף. כל אחד מהאחים קיבל 20 כסף. כמה אחים היו? אומר הבן יהוידע, בנימין לא היה. בנימין היה אצל אבא שלו. יוסף היה בתוך הבור. ראובן הלך באותו יום לשרת את אבא שלו. אז מכמה נשארו? 9. 9 כל אחד קיבל 20 כסף. 20 כסף כפול 9 זה 180, לכן היו בגלות 180 שנה. אלה הדברים שאומר הבן יהוידע להסביר למה גלות יוון ערכה 180 שנה, בעיקר לאור הדברים שאומר לנו המגלה עמוקות, שהגלות הזאת הייתה לכפרת מכירת יוסף. טוב, לאחר שלמדנו את זה, יש לנו את פרשת השבוע והקשר לחנוכה, בסייעתא דשמיא, בואו ניכנס קצת לתוך ימי החנוכה, ובעזרת השם אולי בסוף השיעור נוכל לסגור את זה גם שוב בפרשת השבוע. כשבאתי להכין את הפרשה, חיפשתי בפרשה את הספרה 8, כדי מה שנקרא להיכנס לימי החנוכה, וקבעו 8 ימי חנוכה אלו, להודות ולהלל לשמך הגדול, אז חיפשתי משהו שקשור לספרה 8. בפרשת וישב לא מצאתי 8. לא מצאתי 8 בנגלה, אבל מצאתי 8 בנסתר. ואני רוצה להתייחס ל8 בנסתר. ברוקח, בקטע האחרון שלו בפרשת וישב, ממש בסיום הפרשה, כותב הרוקח, בפרשה זו יבוק פסוקים. בפרשה הזאת 112 פסוקים. יבוק, יבוק זה בכל פרשה, יש בסוף הפרשה יש סימן, יבוק סימן. יבוק זה ראשי תיבות, כידוע על כולם, יעננו ביום קורנו. זה הראשי תיבות של יבוק, יש איזה רמזים של כמה שמות משמות הקדוש ברוך הוא. יבוק סימן. אז הוא אומר, יבוק, ב-112 הפסוקים שיש בפרשה, כולם מתחילים באות וו.
מוישב יעקב עד הסוף, כולם מתחילים באות ו', חוץ משמונה פסוקים. הכל מתחיל, דהיינו, 104 פסוקים מתחילים בו'. שמונה פסוקים לא מתחילים בו'. למה שמונה לא? הוא כנגד שמונת ימי מילה. שמונת ימי מילה, מה יש בפרשה הזו שמונת ימי מילה? אז א', אם זה קשור לנו לחנוכה, אז חנוכה, אחד הגזרות היה, העניין של ברית מילה, מתחבר לנו בעניין הזה. אבל היות בפרשה הזאת לא עוסקת בחנוכה, היא עוסקת ביוסף. יוסף הצדיק, כידוע לכולם, המידה שלו היא מידה שקשורה לברית מילה, זה מידת היסוד, זה המידה של, יצחק, של יוסף הצדיק. אז ממילא, כשאתה מדבר על פרשה של מכירת יוסף, זה קשור לעניין של יוסף, וברית מילה זה הדבר המאפיין את יוסף הצדיק, אלה הדברים שאומרים רבותינו. אומר המגלה המוקר, או תכה, אומר הרוקח, ולמה הכל מופיע בוו? כי וו זה מלשון של וי, וי. וי זה הנחה, האדם אומר אוי וי, אז הוא נאנח. וי במכירת יוסף, וי בניסיון אשת פוטיפר, וי בבית האסורים. הפרשה הזאת מלא, אוי וי, הרבה צרות יש בפרשה הזאת. ולכן הוא מציין את זה תחת המילה הזאת שנקראת וי, כך כותב הרוקח, ביור יפה מאוד. ממשיך הרוקח ואומר, בוא ותראה שיש עוד אחד בתנ"ך, עוד דבר שמתחיל בוויים מהתחלה ועד הסוף. מהו? הנושא זה מגילת רות. מגילת רות 85 פסוקים, מתוכם 77 פסוקים מתחילים בוו, ושמונה פסוקים לא מתחילים בוו. והיות ורות המואביה התגיירה, והצטרפה לעם של שומרי ברית, שעושים ברית מילה, לכן יש לנו כל הפסוקים מתחילים בוו, חוץ משמונה, היא התחברה לעם של שומרי ברית מילה, לכן גם שם תמצא הכל מתחיל בוווים, חוץ משמונה פסוקים. עד כאן דברי הרוקח, דבר נפלא. טוב, הדברים ידועים, נפלאים, הדבר ראשון מצאנו שמונה. שמונה מצאנו פה ופה, מצאנו את החיבור שישנם בין שניהם. אמנם שמונה לא כתוב, אבל מה שיותר מה שלא כתוב, כתוב כאן. יש כאן איזשהו בניין בתוך העניין הזה. אז בואו ננסה להסביר אותו בסייעתא דשמיא עד כמה שידנו משגת. כדי להיכנס לדברים, הייתי רוצה ללכת לתשובה שלא כתובה ברוקח, אבל כתובה בפרשים אחרים. בואו נראה אותה בסייעתא דשמיא. בפרשת בחוקותיי, בחומש ויקרא, כותבת התורה, וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור. אומר שם רש"י, וזכרתי את בריתי יעקב, כתוב בתורה י"ע-ק-ו-ב, יעקב מלא עם ו', זה מה שכתוב בתורה בפרשת בחוקותיי. יפה, יעקב עם ו'. אומר על זה רש"י, חמש פעמים כתוב בתנ"ך יעקב מלא, אחד בפרשת בחוקותיי, ועוד ארבע פעמים בספר ירמיהו. אז מופיע עוד ארבע פעמים ביחד, אחד בתורה ושלוש בירמיהו, חמש פעמים כתוב יעקב מלא. וכנגדם, חמש פעמים כתוב אליהו חסר, כתוב אליה. ארבע פעמים בספר מלכים, ופעם אחת בספר מלאכי, בסיום הנבואה, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם, הגדול והנורא, והשיב לבבות על בנים, ולב בנים על אבותם. אז יש לנו שם חמש, ארבע במלכים, ואחד במלאכי. מה זה, למה כאן יש חמש עם וב ושם חמש בלי וב? אומר רש"י, לפי שנטל יעקב אבינו ערבון, יעקב אבינו לקח ערבון מאליהו שיבוא לגולת ישראל, אז הוא לקח ממנו חמש ובים, וחמשת הובים האלה נמצאים אצל יעקב בתור ערבון, זה המשקול שהוא מחזיק בידיים. לכן אצל אליהו חסר וב, ואצל יעקב אבינו יש וב, כך כותב רש"י, יפה מאוד. למה הוא לקח דווקא את האות וב? אז יש כאלה שרוצים לומר כי האות וב לא משנה. אם אתה כותב יעקב, זה יכול להיות עם וב או בלי וב, זה אותו דבר. אליהו, גם כי אתה יכול לקרוא אותו עם וב ובלי וב, אתה שם שם חולם למעלה, אז אין לך בעיה. לכן הוא אומר, אתה לא כך מרגיש. חוץ מזה, הוא אומר, הוא לקח ממנו ערבון. מה זה ערבון? אומר המהר"ל, לא דווקא ערבון, אלא מה הכוונה? הכוונה שהוא לקח ממנו תקיעת כף, זה מה שהוא לקח ממנו, תקיעת כף. ברגע שהוא לוקח, מופיע פסוק בספר משלי, בני, אם ערבת לרעך, תקעת לזר כפיך. אתה נותן למישהו תקיעת כף. אומר המהר"ל, שאתה נותן למישהו תקיעת כף, יש לך שם חמש אצבעות, נכון? כל אצבע דומה לאות ו', אז לכן התקיעת כף שהייתה, חמש אצבעות, אז לכן הוא לקח את זה, והתקיעת כף הזו נעשית באות ו'. אז לכן חמש פעמים, כי הוא נתן תקיעת כף, אז חמש ו'ים יש לך כאן.
על פי זה אומר המהר"ל, זה גם מסתדר עם משנה במסכת כלים, המשנה אומרת שביד של האדם יש 30 איברים. יש לנו רמח איברים כנגד רמח מצוות עשה. ביד, אומרת המשנה, יש לנו 30. הרי כל אצבע אתה מקפל אותה לשלוש, יש שם 30 חתיכות, 30 חלקי איברים. אומר המהר"ל, אם אתה לוקח 5 פעמים את האות וו, קיבלת את הספרה, 30. אז זה 30 שיש לך כנגדם, כך הוא אומר. טוב, נפלא, עד כאן הדברים שיש לנו בדברי המהר"ל. ולכן הוא לקח ממנו את האות וו כערבון. מה מונח באות וו? מה זה האות וו? מה מסמל את האות וו? בזוהר הקדוש כתוב, האות וו היא אות האמת. כך כותב הזוהר הקדוש, אני לא הולך עכשיו להסביר את הנושא, אבל הזוהר אומר, האות וו היא אות האמת. כמו שהמספר 9 הוא מספר של אמת, אותו דבר גם האות וו נחשבת אות אמת. רוצים לזה ראיה? אפשר להביא לזה כמה וכמה ראיות סביב העניין הזה. איפה מצאנו זה ראיות? בעזרת השם, נאמר בשבת קודש את המזמור לדוד בשנותו את העמו לפני אבימלך. ידוע לכולם שאבימלך זה כינוי לכל מלכי הפלישתים, קראו להם אבימלך. למרות שהסיפור קרה עם אחיש מלך גת, אבל כאן קוראים אבימלך, רש"י ככה רש"י כותב בתהילים, במזמור ל"ד אומר רש"י, כל מקימו במצרים כולם קראו להם פארו, כולם קראו להם פארו, וכל הנצרות שם קוראים להם כולם, יוחנן פאולוס כולם שמה, אותו דבר כאן, קוראים לכל הפלישתים, קוראים להם אבימלך. זה לא משנה אם קוראים לו אחיש או לא אחיש, כולם זה אבימלך. אומר כאן דוד המלך, לדוד, בשנותו את העמו לפני אבימלך, ויגרשהו וילך. וכאן הכל הפרק מתחיל באלף בית. הכל מתחיל באלף בית. אז בוא נקרא, א', עברך את השם בכל עת, תמיד תהילתו בפי. עוד א', ב', בהשם תתהלל נפשי, ישמעו ענבים וישמחו, זה עוד ב', ג', גדלו להשם איתי, ונרוממה שמו יחדיו. ד', דרשתי את השם וענני, ומכל מגורותיי הצילני. האות ה', הביטו אליו ונערו, ופניהם על, מה מגיע עכשיו? ו', אין ו', מגיע עוד ז', זה אני קרא, והשם שמע, ומכל צרותיו הושיעו. שואלים חז"ל, למה יש את כל האותיות ואין ו'? אומרים חז"ל במדרש, לפי ששינה דוד המלך את צורתו, מה הוא עשה? הוא רצה להראות לאחי שהוא לא בסדר, אז מה הוא עשה? הוא התחיל להוציא ריר מהפה שלו, והריר ירד על הזקן. זה לא שבאמת הוא היה כזה. רק הוא, מה שנקרא, רצה להראות לו שהוא איבד את שפיות דעתו, אז הוא, מה שנקרא, הוציא רוק מהפה. אז זה לא היה אמיתי. לדוד בשנותו את טעמו לפני אבימלך. אם אתה משנה, אז זה לא אות אמת. אם אין אות אמת, אז חסר וו. וו זה אות של אמת. אם אתה משנה ואתה לא מתנהג באמתי, אז חסר לך עוד וו. אם חסר עוד וו, לכן בשנו את טעמו לפני אבימלך, חסר עוד וו. ראיתי באחד המפרשים פעם, שתמיד בכל התנ״ך מופיע ירמיהו, מופיע עם וו, ירמיהו. במקום אחד מופיע ירמיה בלי וו. למה? ברגע שהוא אמר אמן על הנבואה של חנניה בן עזור, היה נביא שקר, אז אמר אמן, כן יאמר השם. שם כתוב ירמיה בלי וו. למה ירמיה בלי וו? כי הוא אמר אמן על נבואה של נביא שקר. היות הוא אמר נבואה על נביא שקר, הורידו לו את הוו. כי וו זה אות האמת, זה מה שמצאנו כאן באופן נפלא. טוב, אם ככה אות האמת שייכת למשיח. למה אות האמת שייכת למשיח? שייך בעזרת השם לקריאת התורה. בעזרת השם, בימי החנוכה אנחנו נקרא את פרשת הנשיאים. פרשת הנשיאים, מה קוראים ביום הראשון? ביום הראשון קוראים את קורבנו של נחשון בן עמינדב למטה יהודה. אומרת התורה, ויהי המקריא ביום הראשון את קורבנו, נחשון בן עמינדב למטה יהודה. וקורבנו כערת כסף אחת, 30 ומאה משקלה. למחרת מקריב נשיא יששכר, הקריב את קורבנו, לא כתוב, וקורבנו. אז בעל הטורים כאן מביא את דברי המדרש, הרבה פירושים שמביא כאן בעל הטורים על הוו הזאת. למטה כותב בעל הטורים דברי מדרש, וקורבנו, למה מלא בוו יתרה? כנגד 6 דברים שניטלו מהאדם הראשון, ועתידים לחזור כשיבוא בן נחשון, הוא המשיח. פירוש הדבר, וקורבנו, אותם 6 דברים. שניטלו מהאדם הראשון, יחזרו בחזרה בעזרת השם שיבוא מלך המשיח.
אז מה זה קשור לו״ב? א' זה שישה דברים, גם ו״ב שייך למשיח. אם ו״ב שייך למשיח, נוכל בעזרת השם להבין דבר טוב מאוד. רבותיי, בכל מקום שמדברים על המשיח, וזה אות האמת, בעזרת השם כבר לא יהיה אלמא דשיקרא. עכשיו זה אלמא דשיקרא, אבל כשיבוא משיח תתקנו, כבר לא יהיה אלמא דשיקרא, העולם הזה יהיה עולם האמת. אם יהיה עולם האמת, נוכל להבין דבר נפלא ביותר. האות ו״ב מסמלת את ביאת המשיח. באיזה פרשה עוסקת התורה בלידת משיח? פרשת השבוע, פרשת וישב, עוסקת התורה בלידת משיח. בפרשה שלנו נולד פרץ. פרץ הוא אבי השולשלת של המלוכה, של מלכות בית דוד. כמו שמסכמים את מגילת רות בפסוקים האחרונים, ואלה תולדות פרץ, פרץ הוליד את חצרון, וחצרון הוליד את רם, ורם הוליד את עמינדב, ועמינדב הוליד את נחשון. קראנו עכשיו נחשון בן עמינדב. הוא שייך לשולשלת המשיח. אז מילא עוד ו״ב שייכת לו, כי הוא שייך למשיח. יוצא שבפרשה שלנו עוסקת התורה בלידתו של פרץ. אם עוסקת התורה בלידתו של פרץ, לכן כל הפרשה כולה יש בה ו״בים חוץ משמונה פסוקים כנגד ברית המילה. מגילת רות אותו דבר, שם התורה עוסקת בלידתו של דוד, וישי הוליד את דוד, זה הפסוק האחרון של מגילת רות. אז מלך וישי הוליד את דוד, שוב מדברת התורה המגילה על המשיח. יש לך כל הפסוקים עוסקים בו״ב, זה אות האמת, וזה האות שמסמלת את הגאולה. אם ככה, שעזרת השם שנשיר בשבת זו, ימין ושמאל תפרוצי ואת השם תעריצי, על יד איש בן פרצי ונשמחה ונגילה, זה השבת של בן פרצי, זה השבת הזאת של למה פרצת עליך פרץ. עכשיו בעזרת השם תעשו ריקוד, בעזרת השם בעוד כמה שעות בכניסת שבת, אז תגידו שהריקוד הזה יש בו עניין מיוחד בשבת זו. א' כל כי ערכתי נר למשיחי, הדלקת נרות רומזים למשיח, וחוץ מזה יש לך גם את העניין של לידת פרץ יש לנו בפרשה, ודוד המלך טמון כאן, והקריאה שקראנו בנר הראשון וקורבנו, הקורבן הראשון בו״ב, כי ממנו יוצא מלך המשיח שיחזיר את אותם שישה דברים שחסרו לאדם הראשון. אלה הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא סביב הנושא הזה של הו״ב שעוסק בענייני משיח. לאחר שלמדנו קצת על ענייני ברית מילה, נוכל בעזרת השם לעמוד קצת, ממש כמה דקות, על נושא החנוכה וברית מילה. ידועה שאלתו של הבית יוסף, שאלה ששאלו אותה כבר לפני הבית יוסף, אבל היא מפורסמת כקושייתו של הבית יוסף. למה אנחנו חוגגים שמונה ימים חנוכה? למה שמונה ימים? לכאורה פח שמן בחותמו של כהן גדול, מצאו, זה לא נס, זה מצאו אותו, זה יש לך פח שמן בחותמו של כהן גדול. אחרי זה אותו פח שמן שהספיק ליום אחד, היה לשמונה ימים. אז למה אתה צריך לעשות שמונה ימים של נס? שבעה ימים של נס, לא שמונה. זה השאלה ששואל מרן הבית יוסף, וכהנה נאמרו עליה מאות ואלפי תירוצים, בכל שנה בשנה, ברוך השם, נוספים לתירוצים. אחד התירוצים המפורסמים שישנם, זה בגלל שעצם מציאת פח השמן בחותמו של כהן גדול זה נס בפני עצמו. חוץ מזה שזה בער, מציאת שמן אחד, פח שמן אחד בחותמו של כהן גדול, שנשאר טהור ולא נגע בו, לא הסיטה בו יד היוונים, זה עצמו נס, אחרי זה עוד שמונה ימים. אבל בספר אורחות חיים, מביא בשם ספר העיתים, בעל העיתים, שאומר שהסיבה שקבעו את נס חנוכה שבעה ימים, שמונה ימים, למרות שמספיק לך שבע, זה בגלל שרצו לציין את הגזרה, אחת מהגזרות של היוונים הייתה שבת, חודש ומילה. והיות והייתה גזרה לבטל מצוות ברית מילה, שגברה יד חשמונאי על היוונים, התקינו את הנס הזה שמונה ימים, שבעה על שם הנרות, הנס של הנרות, ועוד יום אחד על עניין ברית מילה. כך כותב בעל העיתים, תשובה יפה מאוד. בא בני יששכר בשם אחידה, ואומר דבר נפלא ביותר. אומר, דע לך, אתה יודע למה עשו את זה שמונה ימים? אומר, פשוט מאוד, כי בשמונה ימים יש לך את כל שלושת הדברים האלה. בשמונה ימים, שהיום הדלקנו נר ראשון, יש לך אותם במשך שמונה ימים. בעזרת השם, מחר שבת, אז יש לך שבת. ביום רביעי הבא יש לך ראש חודש. ומי שנולד היום, הברית הבאה שלו תהיה בזאת חנוכה. אז זאת אומרת שבשמונה ימים יש לך גם שבת, גם ראש חודש וגם ברית מילה. הכל נכנס בזה. אז שלושת הגזרות שהיו של היוונים כנגד שבת, חודש ומילה, תוקנו על ידי מה? על ידי שמונת ימים. אלה הדברים שמביא אבני יששכר
בשם החידה. אם אלה הדברים רבותיי, נוכל להבין גם למה ישנם אנשים שאומרים חנוכה שמח. כולם מארחים חנוכה שמח. מה קשור חנוכה שמח? זה לא ימי משתה ושמחה. פורים זה ימי משתה ושמחה. מה אתה אומר חנוכה שמח? התשובה פשוטה מאוד. פשוט אומר החידה דבר נפלא. במילה שמח יש לך את כל שלושת הניסים. שין זה שבת, מם זה מילה, וחטא זה חודש. אז כל שלושת הניסים שהיה בגזרה הזאת, שבת, חודש ומילה, נכנס בזה. האמת היא שלא צריך ללכת כל כך רחוק. יש אבן עזרא. האבן עזרא כותב בפרשת בעלו יסחו, וביום שמחתכם ובמועדכם ובראשי חודשכם, כותב שמה, כותב האבן עזרא, פרק י' פסוק י', כותב האבן עזרא, ביום שמחתכם, ביום שניצלתם מאויביכם. באיזה ימים ניצלתם מאויביכם? פורים וחנוכה. זה ניצלתם אויביכם, זה ביום שמחתכם. אז לא צריך להגיע לכל מיני דברים. הנה יש לך תשובה פשוטה מאוד, ביום שמחתכם ומועדכם, זה הדבר שנותן לך את הפתרון לעניין הזה. טוב, אם ככה שואל החידה, מה פתאום היוונים התלבשו על זה, על שבת, חודש ומילה? מה הם רצו דווקא משלושת הדברים האלה? אומר החידה, מביא אותו הבני ססחר, במאמרי כסלב טבת, מאמר ד', כותב הבני ססחר, כי שלושת המצוות האלה, מי שמקיים אותה מקבל תואר בנים. איפה מצאנו? דבר ראשון, שבת. שבת אסור לגוי להיות בשבת, וגם במנוחתו לא ישכנו, אין מערלים מה לחפש בשבת. גוי ששבת, אומרת הגמרא, חייב מיטה. חייב מיטה. אז אין לגוי מה לחפש בשבת. חוץ מזה, ברית מילה, כותב הזוהר, דה נטרין ברית יקראון בנים. מי ששומר ברית, מי שמעל את עצמו, הוא נקרא בן. גוי שמעל את עצמו, הוא לא נקרא מהול. הוא ממשיך להיקרא הרל. הוא לא נקרא מהול. מי שמעל את עצמו יהודי, נקרא בן. דבר נוסף, משל למלך, זה קידוש החודש. מתי קיבלנו את מצוות קידוש החודש? המצווה הראשונה שקיבלנו במצרים הייתה קידוש החודש. החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם, לחודשי השנה. למה נתן לנו את המתנה הזאת? אומר המדרש, משל למלך שהיה לו בן קטן, ולמלך היה אורלוגין. אתם יודעים מה זה אורלוגין? אורלוגין זה שעון. היום ברוך השם, לכל אחד יש שעון, בטלפון, בשעון, ברוך השם. לפני שנים רבות לא היה שעון. תשאלו את הסבים שלכם אם היה להם שעון. זה דבר, אף אחד לא היה שעון, היה שעון חול. הסתכלו על הירח לראות איזה יום בחודש זה. מי ידע את החשבונות? מי ידע? אתה מתפלא שבמדבר כל לילה נכנסו לתוך הקבר, כי לא ידעו אם עדיין נגמר, אז מתי? 9 באב, 10 באב, 11 באב, 12, הגיעו לאמצע החודש, 2 באב, אמרו, או, הירח בשלמותה כבר הגיע לאמצע החודש. תפתח את היומן, יש לך יומן כזה, תפתח, תדפדף, תראה איפה אתה הגעת. אף אחד לא היה יומן, אף אחד לא ראה ירח. כל מה שהיה זה היום אנחנו ברוך השם, בדור שיש לנו שעון ואנחנו יודעים לדייק, על כל העניין הזה בסייעתא דשמיא. משל למלך שהיה לו אורלוגין, והבן שלו היה קטן, לא רצה לתת לו דבר כזה יוקרתי שנקרא אורלוגין. ברגע שהבן שלו הגדיל, נתן לו מתנה. מה המתנה? את השעון. ככה הקדוש ברוך הוא אומרים חז"ל, היה מקדש את החודשים ומעבר את השנים, כיוון שהגדילו ישראל ועכשיו יוצאים ממצרים, נתן לה את המצווה של החודש הזה לכם ראש חודשים, אז נתן לבן שלו את האורלוגין. אז מצוות החודש, שאנחנו מקדשים את החודש, זה מתנה שניתנה לבן. אומר הבן יהוידע, על פי זה תבין טוב מאוד, אומר החידה, על פי זה תבין טוב מאוד, מה הם שלושת המצוות האלה שהיוונים נלחמו כנגדם? שבת, חודש ומילה, למה? כי מי שמקיים אותה נעשה בן של הקדוש ברוך הוא, ועל זה הם נלחמו. טוב, עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. בא מהר"ל בכמה וכמה מקומות בספרו, גם בנר מצווה, גם בתפארת ישראל, גם בספר הנצח, בכל הספרים מדבר המהר"ל על הספרה 8. הספרה 7 היא מספר הטבע. טבע הוא 7. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם 7 ימים בשבוע, 6 ימים עשה, שבת וינפש, זה המספר שנקרא טבע. יש מספר שהוא למעלה מגדר הטבע. איזה מספר למעלה מגדר הטבע? 8. הספרה 8 מסמלת למעלה מגדר הטבע. ולכן, ברית מילה ניתן ל8 ימים, כי ברית מילה מסמן דבר שהוא למעלה מגדר הטבע. לקחת את הבן שלך ולמול אותו, זה דבר שהוא אל-טבעי. הגמרא אומרת את זה במסכת גיטין, כי עליך הורגנו כל היום, זה ברית מילה. אנשים מלים את הילדים שלהם,
ברוך השם, הקדוש ברוך הוא ייתן לכולם שמחות, וכל מעוכבי הילדים כולם יזכו לבנים זכרים, כשתילי זיתים סביב לשולחנם בעזרת, בתאומים ושלישיות, בעזרת השם. ורק ילכו וימולו את עצמם, את הילדים, ימים אחד, פעמים שתיים, ומלאים את עצמם במסירות נפש. אתה עושה את המסירות נפש, אומרת הגמרא, כי עליך הורגנו כל היום. פעולה כזאת ופעולה של מסירות נפש. מסירות נפש ניתן ביום השמיני. אם ככה, בסייעתא דשמיא, אומר המהר"ל דבר נפלא ביותר. שאתה רוצה לדעת את מעלת חג החנוכה, את ימי החנוכה, מה המעלה שלהם? המעלה שלהם היא שם נס למעלה מגדר הטבע. שמה? שנמצא פח השמן בחותמו של כהן גדול. מה זה בחותמו של כהן גדול? כהן גדול הוא הבחינה של למעלה מגדר הטבע. למה? לפי שהקדוש ברוך הוא ציווה להלביש את הכהן הגדול בשמונה בגדים. והם יש לו שמונה בגדים, כי הכהן הגדול הוא בחינה של למעלה מגדר הטבע. לכן הוא מתלבש בשמונה בגדים, שהוא למעלה מגדר הטבע. כותב על זה רבינו בחיי, בחומש ויקרא, פרשת ט', כותב רבינו בחיי, ומצינו שרוב ענייני המשכן והמקדש סובבים על חשבון שמונה, שמונת בגדי הכהן הגדול, ואילו הם ציץ וחושן ואפוד ומעיל, וכתונת תשבט, מצנפת אבנת ומכנסי בד, ובושמי שמן המשחה וכתורת הסמים, גם כן שמונה, בשמן המשחה ארבע ובכתורת ארבע. גם הבדים היו שמונה, שני בדי ארון ושני בדי לשולחן, ושתיים למזבח הזהב ושתיים למזבח העולה. גם הקורבנות, אומר רבנו בחיי, לא הוכשרו לקורבן רק מיום שמיני והלאה. גם השיר שהלווים אומרים, יש שמונה סוגים של שירים. איזה לחנים? למנצח על נגינות, על מחלת, על עלמות, על נחילות, על שושנים, על הגיטית ועל השמיני. פירוש הדבר שהכל סובב מסביב לשמונה. היום בכינור שיש לנו בבית המקדש, כמה היה? היה שבע חוטים היו שמה, שנאמר סוב השמחות את פניך, אבל בעזרת השם לימות המשיח, כמה יהיה? שמונה, שנאמר למנצח על השמינית. אז יש הנהגה של טבע ויש הנהגה של למעלה מגדר הטבע. הספרה שמונה מסמלת את העניין של למעלה מגדר הטבע. שאתה אומר שנמצא פח שמן בחותמו של כהן גדול, מה זה אומר בחותמו של כהן גדול? שהפח שמן הזה מאפיין בספרה שמונה שמבטאת את העניין של למעלה מגדר הטבע. ולכן נעשה בו נס, שהנס הזה היה לשמונה ימים, כי הבחינה הזאת היא בחינה של למעלה מגדר הטבע. אומר אם ככה, אומר המהר"ל, ההיכל של בית המקדש זה תחת הספרה שבע. קודש הקודשים הוא למעלה מגדר הטבע. למה קודש הקודשים הוא למעלה מגדר הטבע? כי הפרוכת שמבדילה בין הקודש ובין קודש הקודשים, עליה מזים ביום הכיפורים. איך מזים עליה? אחד למעלה ושבע למטה. מה זה? ראשי תיבות של אלול, נכון? אחד למעלה ושבע למטה, זה ראשי תיבות של אלול. חוץ מהראשי תיבות הידועים של אני לאומן ואשתי לחמותי. אבל מה שנקרא, אני מדבר על הדברים החדשים יותר שישנם. אחד למעלה ושבע למטה. מה זה אומר? שאנחנו כהן הגדול מזה ואומר ריבונו של עולם, שבע כוחות מושכים אותנו למטה. מה מושך אותנו? היצרה יש לו שבע שמות, אבן וצפוני ומכשול, יש לו מלא שמות יש לו. ליצר טוב יש רק שם אחד, לא קוראים לו טוב ומצוין ונהדר ודליקטס, יש לו רק שם אחד, יצר טוב. אז אומר שבע כוחות מושכים אותנו למטה, ויש כוח אחד מושך אותנו למעלה, אז ריבונו של עולם, אנא חוץ ורחם עלינו, המגרש הוא לא סימטרי, שבע כוחות מושכים אותנו למטה ואחד למעלה. אז הכהן מזה מן אדם ואומר ריבונו של עולם, אחד למעלה ושבע למטה. אומר המהר"ל, מה זה הזעה הזאת? הזעה הזאת הבחינה של השמונה, כי האחד הבחינה שלו הוא שבע, ואילו קודש הקודשים הבחינה של שמונה, אחד למעלה ושבע למטה, זה מה שיש לנו כאן. אומרת התורה, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, במה אהרון נכנס אל הקודש, אומרים חז"ל במדרש, בזכות ברית מילה שנאמר זאת בריתי, ובזכות התורה שנקראת שמונה. ברית מילה זאת בריתית נקראת שמונה, וגם התורה נקראת שמונה. בזכות שני הדברים האלה נכנס הכהן הגדול לקודש הקודשים. יוצא שגם התורה נקראת שמונה, וגם ברית מילה נקראת שמונה, ובזכותם הוא נכנס. למה? כי הנושא של ברית מילה, אמרנו, זה מסירות נפש, זה המספר שמונה. אותו דבר גם התורה, גם היא תרת המספר שמונה. למה? לפי שלא קיבלו ישראל את התורה, אלא לאחר שבעה שבועות. שבעה שבועות תספור לך, ספרנו שבעה שבועות, ורק בשבוע השמיני קיבלנו תורה.
אותו דבר השיר שחובר על התורה, זה מזמור קוף יוטט בתהילים, המזמור שכולם כל כך אוהבים לקרוא אותו בכל יום, שיש בו ברוך השם 8 פעמים מכל עוד, והוא ניתן ב8 אפים, אז יש לך ברוך השם קוף עינווה פסוקים בסייעתא דשמיא, זה פרק קצר, אפשר לגמור אותו בכמה שעות. לכן מה? יש לך שם מכל עוד, יש לך 8. למה 8? כי התורה גם היא בחינה של 8. גם היא בחינה למעלה מגדר הטבע. לכן תמצא את הפיוט הזה, שהוא נעשה בשמונה פסוקים מכל אחד ואחד. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר המהר"ל, ולפיכך עשה הקדוש ברוך הוא את הנס של פך השמן שהוא בשמיני בחותמו של כהן גדול, כי כהן גדול הספרה שלו 8, והגזרות של היוונים הייתה נגד ברית מילה שהיא 8 ימים, מסירות נפש של 8. לכן נעשה הנס הזה בבית המקדש, ובית המקדש הוא מקום שההיכל הוא 7 וקודש הקודשים הוא 8, וקודש הקודשים הוא בחינה של כהן גדול. למה? כי שם הכהן גדול נכנס ביום הכיפורים, שהוא 1 למעלה ו7 למטה, ו8 זה 8 בגדי הכהן הגדול. לכן מה? עשה הקדוש ברוך הוא את הנס הזה ב8 ימים. למה 8 ימים? להראות שנס פך השמן היה במספר 8, שהוא למעלה מגדר הטבע. עם אלה הדברים אומר המהר"ל עוד צנצן אחד, ויש לנו כאן דבר יפה. אומר המהר"ל, בוא ותראה. בזמן שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, יש מחלוקת. האם העולם נברא בניסן, העולם נברא בתשרי. אני מקווה ליום הראשון של בריאת האדם. אם אתה אומר שהאדם נברא בראש חודש תשרי, אז מתי התחיל בריאת העולם? התחיל בחפי בחודש אלול. אם אתה אומר שהעולם נברא בניסן, אז מתי התחיל בריאת העולם? בחפי באדר. יפה מאוד. אם ככה רבותיי, חפי הוא מה שנאמר בתורה, ויאמר אלוקים יהי אור. השאלה אם יהי אור נאמר מתי? באדר, או ויהי אור נאמר באלול. אומר הספר מהר"ל דבר יפה מאוד, בוא ותראה. אומר המהר"ל, למדנו מכאן דבר יפה. חז"ל הקדושים אומרים, ואולי נכניס את זה גם לדברי הגאון מווילנה כדי להשלים את התמונה. שואל הגאון מווילנה, למה נסתווינו לשבת בסוכה ביום ט"ו בחודש תשרי? הרי השיבה בסוכה, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. זה יכול להיות בניסן, באייר, בסיוון, בתמוז, באב, באלול, בתשרי, ועד חשוון, עד שיתחיל הגשם. למה דווקא מתיישבים בט"ו בחודש? אומר הגאון מווילנה, אני אגיד לך למה. לפי שעם ישראל חטא בעשיית העגל ב-17 בתמוז. חטא, ובאותו יום הסתלקו ענני הכבוד. עד מתי? אומר הגאון מווילנה, עם ישראל לא היו תחת ענני כבוד. אתה יודע עד מתי? עד היום שבו מסר משה רבינו לאומנים לעסוק במלאכת המשכן. משה רבינו יורד ביום הכיפורים, ומבשר לעם ישראל על סליחת חטא העגל, אומר להם מחילת חטא העגל, ומצווה אותם למחרת יום הכיפורים. ויקל משה את כל עדת ישראל. מה זה ויקל משה? הקיל משה רבינו את כולם. ומה הוא ציווה אותם? על מלאכת המשכן, וזאת התרומה שתחום איתם. בי"א בחודש תשרי, י"ב י"ג הביאו תרומות למלאכת המשכן, שנאמר הם הביאו לאבני דבה, בבוקר בבוקר, מתי זה? י"ב י"ג. בי"ד העביר משה רבינו קול במחנה, לא להביא יותר תרומות למלאכת המשכן. והמלאכה הייתה דיים, ויותר יש רזרבות, לא להביא יותר תרומות למלאכת המשכן. ביום ט"ו בחודש תשרי, אומר הגאון מווילנה, מסר משה רבינו את הזהב, את הכסף, ואת הנחושת, ואורות אלים ואודמים, ואורות חשים, ועצי שיטים, מסר אותם לעושי המלאכה, להתחיל לבנות את המשכן. ובאותו יום שהתחילו לעשות את המשכן, חזרו ענני הכבוד. לכן אנחנו יושבים בט"ו בחודש תשרי בסוכה, כי באותו יום חזרו ענני הכבוד בחזרה על עם ישראל. רבותיי, כמה זמן עשו את המשכן? כמה זמן עשו אותו? חשבון פשוט מאוד. חז"ל הקדושים אומרים, עד כ"ה בחודש כסלו, אז זה נעשה, 70 יום. 70 יום זה הזמן שנעשה, זה הזמן שלקח, מהיום שהתחילו האמנים לעשות, עד שהמשכן היה מוכן. אומר משה רבינו, ריבונו של עולם, לעשות את המשכן? אומר לו, לא לעשות את המשכן. עד מתי? מחכים עד ראש חודש ניסן, היום שבו נולד יצחק אבינו, החודש שבו נולד יצחק אבינו. למה? יצחק אבינו הראשון שעשה עקידה, אני רוצה לחנוך את המשכן על שמו, כי כל המשכן נועד כדי לכפר עוונות של ישראל, אז זה קורבנות, כמו שאנחנו אומרים בליל הסדר, הוא בנה לנו את בית הבחירה, בשביל מה? לכפר
על כל עוונותינו. איך מחפרים עוונות? על ידי קורבנות. ויות ויצחק אבינו הוא זה שהקריב את עצמו לפניי, אני רוצה להחנוך את המשכן בחודש שבו נולד יצחק אבינו. יפה מאוד. איך קוראים ליום חנוכת המשכן? ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולקני ישראל. מה זה ביום השמיני? אומר רש"י, ראש חודש ניסן היה. מה זה יום השמיני? שמיני למילואים. זאת אומרת, היה שבעת ימי המילואים מכ"ג בחודש אדר, ואחרי זה ראש חודש היה חנוכת המשכן. איך קוראים לזה? ויהי ביום השמיני. כי למשכן יש בחינה של שמונה, שהוא למעלה מגדר הטבע. אומרים חז"ל, ואותו היום הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, כיום שנבראו בו שמיים וארץ. השמחה בראש חודש ניסן, או בראש חודש תשרי, או בראש חודש ניסן, ביום שנחנך המשכן, הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא במגילה, כיום שנבראו בו שמיים וארץ. ביום שנבראו בו שמיים וארץ, מה נברא ביום הראשון? האור, ויאמר אלוקים, יהי אור. זאת אומרת, האור הוא הדבר שנברא, מתי? באותו יום שנחנך המשכן, ראש חודש ניסן, הוא היום שבו נברא האור. זה מה שכתוב כאן. אומר המהר"ל, אבל בבריאת העולם, בבריאת העולם למאן דאמר בניסן נברא עולם, מתי הייתה בריאת האור? מתי זה היה? בכ"ה באדר. אם תאמר שהעולם נברא בראש חודש תשרי, ראש השנה, מתי היה בריאת האור? בכ"ה בחודש אלול. אומר המהר"ל, חשבון מדהים, חנוכה היה אמור להסתיים המשכן, הסתיים המשכן, בכ"ה הסתיים המשכן. אם הקדוש ברוך הוא היה אומר למשה רבינו, תתחיל, על המקום תתחיל, היה היום הזה כנגד מה? כיום שנבראו בו שמיים וארץ. מה נברא ביום הראשון? אור. אז בכ"ה בחודש כסלו הוא יום האור של המשכן שהיה אמור להיות. בא חודש כסלו ואמר, ריבונו של עולם, היה אמור להיות בזמן הזה בריאת המשכן, לא נתת. למה לא נתת בחודש כסלו? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני אפצה אותך. במה אני אפצה אותך? בהדלקת האור של החשמונאים. אתם, כל עם ישראל, ברוך השם, כבר אלפי שנים מדליקים את האור בכל בתי ישראל, את אותו אור שהיה אז צריך לדאוג של וירא ויבוקר יום אחד, את אותו אור של ויאמר אלוקים יהי אור, יש לנו עכשיו כל שנה ושנה בתווכי חפי בחודש כסלו. אלה דברי המהר"ל בסייעתא דשמיא בקצרה. אחרי שלמדנו את זה, בואו בעזרת השם רק נלך לעוד שלב אחד. אומר המהר"ל, בוא ותראה, ברית מילה נחשבת דבר מעל לגדר הטבע, לכן עושים אותה בשמיני. כשרוצים להתגבר משהו על הטבע, משתמשים בברית מילה. אתה רוצה לראות איפה? בוא נראה לך. לא רק בזה, בזכות ברית מילה נכנס אהרון הכהן לקודש הקודשים, בזאת יבוא אהרון בזכות ברית מילה. בוא ותראה, כשאתה רוצה לומר על בן אדם שהוא מנותק מהעולם הזה, מנותק, לא שייך, העולם הזה זה טבע. מי מנותק מהעולם הזה? ותרא אותו כי טוב הוא, נאמר על מוישה רבינו. ותרא אותו כי טוב הוא, מה ראתה? מה ראתה? שיש בו אור. איזה אור? אור שששת ימי בראשית היא ראתה. זה האור שהיא ראתה. אומרת התורה, משה רבינו נולד מהול. אז הוא היה בלי ברית, אז הוא מובדל מכל ענייני החומר. מי שמובדל מכל ענייני החומר, יש לו אור שששת ימי בראשית. זה האור ששייך לעניין הזה. אם ככה, רבותיי, אומר המהר"ל. חז"ל הקדושים אומרים שעם ישראל הגיע לים סוף, ים סוף ברח בפניהם. א', בגלל יוסף הצדיק, פרשת השבוע, וינס ויצא החוצה, הוא ברח החוצה, אומרים חז"ל, וינס ויצא החוצה, נאמר בעזרת השם בהלל, הים ראה, למה הים ראה וינוס? נס מפני ארונו של נס. כשהים ראה את יוסף הצדיק, הוא ברח. למה ברח? וכתוב, וינס ויצא החוצה, הוא ברח ממקום העבירה. בא הקדוש ברוך הוא אומר, אתה ברחת, הים יברח בפניך. הים ראה וינוס מפני ארונו של נס. זה דעה אחת. דעה שנייה, אומרים חז"ל, כיוון שראה הים את כל עם ישראל שהם נמולים, כולם נמולו, כולם. למה? בלי זה אי אפשר לאכול קורבן פסח. אז ישיר משה ובני ישראל. מה זה אז? אז זה שמונה, אחד למעלה ושבע למטה. מה זה אחד למעלה ושבע למטה? זה ברית מילה. אז ישיר משה ובני ישראל, בזכות ברית המילה שהיא בשמונה, הים ברח לפני בני ישראל. מה זה הים? ים זה טבע. אתה רוצה להבריח את הטבע? רק בדבר שהוא למעלה מגדר הטבע. מהו למעלה מגדר הטבע? ברית מילה, שזה שמונה. אומר בעל העיתים, בעצם היה לנו נס שבעה ימים, אבל אל תשכח שביטלו לנו ברית מילה.
והחזרנו את ברית המילה, אז נהיה לנו מה? למעלה מגדר הטבע. זה הספרה 8. הספרה 8 היא למעלה מגדר הטבע. עד כאן הדברים שאומר לנו הספר מהר"ל. טוב, לאחר שהקדמנו את ההקדמה הזאת בקצרה, נוכל בעזרת השם להתחיל את השיעור. שימו לב לרעיון הבא. לא כתוב בנעימות יאמרו. אפשר לשמוע, זה חדש לחלוטין. בספר חשמונאים, יש ספר שנקרא ממלכת כהנים, שם ליקטו את כל ענייני החנוכה. כל ענייני החנוכה, מדרשי חנוכה, מדרשי אנטיוכוס, מדרשי חשמונאים, כל מדרשי חז"ל שסובבים מסביב לחנוכה. הרבה דברים מאוד יפים שיש שם, חלקם ידועים וחלקם לא ידועים. מופיע שם דבר פלא, והאמת היא שהרוקח בביאורו לאלניסים כותב שהיוונים גזרו על עם ישראל חמש זרות שיש בהם קראת וחמש זרות שאין בהם קראת. וביניהם הוא מונה חלק מהדברים שמנויים שם בהרחבה גדולה. אני רוצה ברשותכם לעמוד על כמה גזרות. חז"ל הקדושים מספרים שהיה ליוונים, היה יועץ יהודי שהמיר את דתו והפך להיות משומד. יש משומד אחד שהשם שלו הוא טיטני בן פחת. זה השם שלו, טיטני בן פחת. כנראה שזה כבר השם של המשומדים, זה לא השם העברי שלו. לא מאמין שיקור שמו בישראל היה טיטני, לא נראה לי. אבל כנראה זה שם משומד, טיטני בן פחת. טיטני בן פחת הזה היה יועץ הסתרים של יוון. מה שנקרא היום בשפה שלנו, קוראים לזה BDS. כך קוראים לזה, נכון? יש ארגון נקרא BDS, הוא נותן עצות נגד היהודים, הוא נותן לכל השמאלנים, נותן להם כוחות נגד זה, ולכן אותו דבר, היה יהודי אחד שהמיר את דתו ונתן עצות לכל היוונים איך לפגוע בישראל. מופיעים שם שלושה דברים, מופיעים יותר, אנחנו נתמקד היום על שלושה. בעזרת השם, נקווה שנה הבאה יבוא משיח, הוא יעמוד על השאר. בוא לפחות, בוא ננסה, אם לא, אנחנו נעמוד על זה. אבל בוא ננסה דבר ראשון. אמר להם טיטני בן פחת, תדעו, כל זמן שמקריבים קורבן התמיד, לא תצליחו להתגבר עליהם. אחד. כל זמן שיש קורבן התמיד, לא תצליחו להתגבר. אחד. שתיים. כל זמן שמדליקים נרות במנורה, את שבעת מנורות, לא תצליחו להתגבר עליהם. כל זמן שיחוגו חג הסוכות, לא תצליחו להתגבר עליהם. זהו. עם ישראל מחזיק בידיים שלוש פצצות אטום, שאומות העולם לא יכולים לפגוע בהם. מה זה? קורבן התמיד, הדלקת המנורה וחג הסוכות. אתה קורא את זה, אתה מנסה להבין מה הם רוצים. מה יש כאן? מה הוא מצא בשלושת הדברים האלה? ננסה להסביר את זה. קורבן התמיד זה דבר שמופיע בגמרא במסכת מגילה. מסכת מגילה. אומרת הגמרא במסכת מגילה בדף ג' שכאשר יהושע נלחם ביריחו, בא אליו מלאך, והמלאך מגיע ליהושע בשעת מנוחה מהמלחמה, שעת ערב לא נלחמו. אומר הפסוק, וישא עיניו היער, והנה איש עומד לנגדו. הוא מגיע ורואה מלאך עומד מולו. אמר לו המלאך, אמש ביטלתם תמיד של בן הארבעים, ועכשיו ביטלתם תלמוד תורה. הוא בא ליהושע, תשמעו, באמצע המלחמה, הוא בא אליו בטענה, אתמול ביטלתם תמיד של בן ארבעים, ועכשיו ביטלתם לימוד תורה. שמעתם מה טובים במלחמה? באים וטובים ממך במלחמה, למה אתה לא עוסק בתורה? עכשיו זה שעת מנוחה. אתה רוצה לנצח במלחמה? שני דברים יש לנצח במלחמה. תמיד ולימוד תורה. זה הדברים שכתוב כאן. קורבן תמיד ולימוד תורה. שואל אותו, על מה באת? אומר לו, אתה באתי. באתי על ביטול תורה, זה הלילה, באתי על ביטול תורה. בלילה לא מקריבים קורבן תמיד. אומר, אתה באת, איפה אתה באת, איפה כתוב פה תורה? שנאמר, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת. יפה מאוד. בהמשך אומרת הגמרא, מאיפה אתה לומד שהוא בא גם על עניין קורבן התמיד וגם על עניין לימוד תורה? ששאל אותו יהושע את המלאך, הלנו אתה? הנה צרינו, הלנו אתה? האם באת בגלל לימוד תורה שנאמר תורה ציווה לנו, אם לצרינו, אם באת כנגד קורבן התמיד שמגן עלינו מצרינו?
מה מגן עלינו מצרינו? מה הדבר שמגן עלינו? קורבן התמיד, הוא מגן עלינו. יותר רבותיי, בזמן שבית המקדש היה קיים, והיו מקריבים קורבן תמיד של שחר, ותמיד של בן ארבעים, אומרים חז"ל, תמיד של שחר מכפר על עוונות של לילה, ותמיד של בן ארבעים מכפר על עוונות, ולכן נקרא בית המקדש ההר הטוב הזה והלבנון, שמלבין חטאים של ישראל. באותו רגע שעם ישראל יצא למלחמה, קורבן התמיד היה מגן עליהם מפני צרינו. רוצים ראיה? בואו נראה ראיה בסייעתא דשמיא. אומרת המשנה במסכת תענית, פרק ד', חמישה דברים הראו לאבותינו ב-17 בתמוז. מה קרה? דבר ראשון, השתברו הלוחות. דבר שני, בוטל התמיד. דבר שלישי, הופקעה העיר. ודבר רביעי, שרף אפוסטמוס את התורה. שמתם לב לסדר. השתברו הלוחות זה במדבר. מה הדבר השני? בוטל התמיד והופקעה העיר. למה? כי כל זמן שהיה קורבן תמיד, לא הופקעה העיר. ברגע שאין תמיד, באותו רגע הופקעה העיר. רבותיי, אומרים המפרשים, כאשר היה ימי האבל של משה רבינו, אבל, משה רבינו נפטר בזין באדר, נשתקחו הלכות, אחד אומר 700, אחד אומר 3,000, ואנשים רצו להרוג את יהושע בן נון. להרוג אותו. משה רבינו לפני מותו אומר, יהושע, יש לך שאלות? תשאל, מחר אני לא פה. תשאל עכשיו כל זמן שאני פה. אומר לו יהושע, משה, כלום עזבתי אותך לרגע אחד? יש לי שאלות? רגע אחד עזבתי אותך? אתה כתבת עליי בתורה. מה כתבת? ויהושע נער לא ימיש מתוך האוהל. אתה כתבת. אז מה אתה שואל אותי אם שכחתי משהו? הכל אני יודע. כיוון שמת משה רבינו מההלם, נשתכח יהושע שכח הלכות. אחד אומר 700, אחד אומר 3,000 הלכות. איך הם חזרו? והחזירן עתניאל בן קנז בפמפולו. אומרים חז"ל, כל זמן שלא חזרו הלכות, לא הצליחו לכבוש את קריית ספר. ברגע שבא עתניאל בן קנז והחזיר אותו בפלפולו, נכבשה קריית ספר. למה? כי אם אין לך את הכוח של תורה, אתה לא יכול להכניע את קריית ספר. החזירן בפלפולו חזר תורה, אתה מכניע. אז מה הכוח שיש? תוירו וקורבן התמיד. בא מלאך ליהושע, אומר, אתה רוצה לנצח מלחמה? אתה רוצה לנצח? נצח מלחמה יש בשתי כוחות. מה? קורבן התמיד, ומה עוד? תורה, זה מה שיש. הלנו אתה עם לצרינו, אתה בא בגלל ביטול תלמוד תורה, שנאמר תורה ציווה לנו, או שאתה בא בגלל מה? צרינו, קורבן שמציל. למדנו מכאן דבר ראשון, יש לך הצלה של קורבן התמיד. מה עשו? ביטלו קורבן התמיד. ביטלו קורבן התמיד, אין קורבן תמיד. יש גמרא, שהגמרא מדברת מסכת בבא קמא, דף פ"ב, אומרת הגמרא שכבר היה מלכות של חשמונאים, ובא איזה מתייוון אחד ונתן עצה, אחד שהכיר בחוכמה יוונית, והיו מעלים כל יום שתי תמידים בתוך קופסה, אמר להם, מה אתם מעלים? כל מה שמקריבים תמיד לא תצליחו לנצח אותם. לאותו יום ירודו את הכסף למטה בקופסה, ועילו להם למעלה שני חזירים. כך כתוב בחז"ל, העלו להם חזירים למעלה. עד כאן הדברים שלמדנו בסייעתא דשמיא. זה קורבן התמיד. בא אותו טיפ-טיפ בן פחת אחרי שגמרו עם קורבן התמיד, אומר, רבותיי, זה לא מספיק. צריך לבטל את הדלקת הנרות. מה יש הדלקת הנרות? בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. הם מדליקים בכל יום נרות. נרות, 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 מדליקים כל יום נרות. זה הנרות, זה הנחמה שהקדוש ברוך הוא ניחם את אהרון הכהן, שחלשה דעתו, שלא היה לא הוא ולא שבטו, בהקרבת הקורבנות של הנשיאים שקרבים עכשיו בימי החנוכה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומיטיב את הנרות, אתה יש לך מצווה יותר גדולה. מה המצווה יותר גדולה? שכל זמן שבית המקדש קיים, יש קורבנות. אין בית המקדש, אין קורבנות. אבל הדלקת הנרות תמיד יהיה, כך מביא הרמב"ן, תמיד יהיה הדלקת נרות חנוכה, ידליקו, זה הנחמה לאהרון הכהן. רבותיי, אומר אותו טיטני בן פחת, אותו יועץ של יוון, אומר, תבטלו מהם את הנרות. מה יש בנרות? רבותיי, כדי להבין מה יש בנרות, רק נעמוד עד נקודה אחת. אומר הנציב מוולוז'ין, כמו שתוירו שבכתב, תורה שבכתב, מגיעה דרך הלוחות, והלוחות זה משם מקור האור, לכן הלוחות נמצאים בתוך ארון. שואלים חז"ל, למה בתוך ארון? כי האור מגיע מתוך אותו ארון. האור של התורה, כי נר מצווה ותורה
התורה היא אור, משם יוצא אור לעולם. התורה שבכתב מאירה דרך הארון ששם מונחים הלוחות. אבל יש עוד אור של תורה שבעל פה. מאיפה יוצא תורה שבעל פה? מן המנורה. המנורה, משם יוצא את כוח התורה שבעל פה, כי אדם יודע מה שחז"ל אומרים במדרש פרשת נוח. כמה צריך לעמול וכמה צריך להתייגע עד שאתה מוציא תורה שבעל פה. כמו זיתים שאתה קוטש אותם, קוטש אותם עד שיוצא החוצה דבר תורה. זיתים אתה קוטש ואת התורה אתה קוטש עד שיוצא, כמו שאומר המדרש בפרשת נוח. רבותיי, כשרבותינו חידשו חידוש, חידוש, היה שומע דבר חידוש רבי טרפון על תורה שבעל פה, מה היה אומר? כפתור בפרח, אומר המדרש. למה כפתור בפרח? כי חידוש של תורה שבעל פה מגיע מן המנורה, כפתוריה ופרחיה. אז חידוש של תורה שבעל פה מגיע מן המנורה. בא אותו טיטלי בן פחת, אומר, תחבו את הנרות. למה לחבות את הנרות? מה אתה רוצה מהנרות? רבותיי, כדי להבין מה הוא רוצה מהנרות, בוא נלך עוד שלב אחד. בספר מלאכים, בפרק ז', מופיע דבר פלא. שלמה המלך, מעבר למנורה שעשה משה רבינו, עשה עוד 10 מנורות. 10 מנורות עשה שלמה המלך. כך מופיע בספר מלאכים, בפרק ז', ואותו דבר מופיע גם בספר דברי הימים. 10 מנורות. רבותיי, אם הוא הולך לתת 10 מנורות, מה מונח בזה? פירוש הדבר, שיש לך מדליקים את המנורה המרכזית, ועוד 5 משמאל ו5 מימין. הדליקו אותם, לא הדליקו אותם, גמרא מחלוקת בגמרא במסכת מנחות. רבותיי, בא רבנו בחיי, בפרשת תרומו, ושואל שאלה, איך יכול שלמה המלך ללכת להוסיף 10 מנורות? מאיפה זה בא? 10 כיורים, 10 שולחנות, מאיפה אתה עושה את זה? איסור בל תוסיף, הקדוש ברוך הוא אמר לעשות מנורה אחת, מה אתה עושה 10 מנורות? מי התיר לך לעשות 10 מנורות? כך שואל רבינו בחיי, והוא אומר תשובה, אתה יודע למה? משום שכתוב בפרשה, נרמד, משה רבינו נרמד לפרשה העניין הזה. בואו נקרא את הפסוק במלאכים פרק ז', אומר הנביא, ואת המנורות 5 מימין ו5 משמאל, לפני הדביר זהב סגור. אתה לומד שעשו 10 מנורות, שואל רבינו בחיי למה? אומר רבינו בחיי, בוא תראה התורה כותבת, בספר שמות פרק כ"ה פסוק למד א', מקשה תיעשה המנורה. כתוב שם תף יוד עין שין ה', לא תעשה אלא עם יוד. למה עם יוד? אומר רבינו בחיי, אתה יודע למה עשה יוד? מסיבה פשוטה, ביוד יתרה. ולכך עשה שלמה 10 מנורות. שאין הכוונה שתצווה התורה מנורה אחת ויעשה שלמה 10. וכן 10 שולחנות ו10 כיורים, ונמצא עובר על בל תוסיף. אבל הקדוש ברוך הוא יודיע למשה בהר, כששיבנו את בית המקדש, במשכן מספיק מנורה אחת של 7 קנים, אבל שיבנו את בית המקדש, תעשה, יוסיפו עוד 10, ועשו עוד 10. והיה דבר קבלה בידם, עד שהגיע בניין בית המקדש, ועשה שלמה עוד 10 מנורות. מאיפה למד את זה? כי כתוב תעשה, מופיע עם יוד, אז עם יוד לעשות עוד 10 מנורות. בא בעל הטורים, בפרשת בעלו יצחו, אומר בעל הטורים, כתוב שם בתחילת בעל הטורים, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו 7 הנרות. איך הפסוק מסכם? ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה, אל הנרותיה. אומר בעל הטורים, ויעש כן אהרון, כך כתוב, והיה כן, כאשר הראה השם את משה, כן עשה את המנורה. אומר בעל הטורים, כן, גימטריה 70, חוונון סופית, 70, עשה בגימטריה שלמה. כן עשה שלמה המלך, למד מזה, שהוא צריך לעשות עוד מה? עוד 10 מנורות, שיהיה לו עוד 70 נרות. אלה הדברים, אז יש מקור. לא רק 7 נרות, אלא 70 נרות. למה 70 נרות? 70 נרות בשביל מה? כנגד 70 אומות, כך הוא אומר, כנגד 70, זה הסיבה צריך להיות, כן עשה, זה 10 מנורות, עד כאן הדברים. בא ילקוט שמעוני, ספר מלאכים, עוד קופה, ואומר דבר נפלא, שכל מנורה היה בה 7 נרות, וכשעשה שלמה 10, הרי 70 נרות. 70 נרות, אומר הילקוט שמעוני, כנגד 70 אומות של אומות העולם, שכל זמן שהנרות דולקות, היו נכבשים אומות העולם, ומיום שקבעו הנרות, לא יותר, לא יכלו להיחבש אומות העולם.
אז מה הכוח להכניע את אומות העולם? מה הכוח? הנרות. בא הספר זרע ברך, בקטע האחרון שלו בפרשת בא, לא יסחור, נותן לנו מתנה לחנוכה. כותב זרע ברך. ועל דרך זה אפשר ליישב, מה שאמרו חז"ל, בטעם למה מנורה של משה הייתה משבעה נרות, ושל שלמה משבעים נרות. לפי שמשה היה מכניע שבע אומות, וחרות עמו הברית לתת את ארץ הכנעני, החיטי, האמורי, הפריזי, הגרגשי, שבע. אבל שלמה המלך ששלט בכיפה, שלט על כמה? על 70 אומות. הוא צריך לעשות עוד 10 מנורות, כי 10 מנורות כפול 7 זה 70, כדי להכניע 70 אומות. אומר הספר זרע ברך, אם ככה תוכל להבין דבר נפלא, מה עניין הנרות הללו לרמז על שליטת ישראל, אך אפשר לומר דבר נפלא, כי לפי שלמעלה יש 70 אורות, והם 70 שרים של 70 אומות, שכל מלאך ושר אחד מאיר ומשפיע לעומתו, והמנורה באה כנגדן, וזה מה שאמר, אל מול פני המנורה יאירו, באי הידיעה. מה זה המנורה? המנורה ללמעלה, דרצה לומר אל מול פני המנורה, עליונה יאירו שיבת הנרות. דיינו לעומת העין אורות שלמעלה, יכניע מה? אתה רוצה להכניע אותם, תדליק כאן 70 נרות. אלה הדברים. אם ככה נוכל להשתמש ברשי קטן, בפרשת מסי, אומר רשי, כתוב שהקדוש ברוך הוא הפיל את שריהם של שבעה אומות מן השמיים. כך כתוב, טיפול להם בנחלה. מה זה טיפול להם בנחלה? אומר שם רשי, וממדרש אגדה איתה, שהפיל הקדוש ברוך הוא שרי שבע אומות תחת משה רבינו. אז תחת משה רבינו צריכים להכניע שבע אומות. אם צריך להכניע שבע אומות, אז הוא עושה מנורה של שבעה קנים. אבל שלמה המלך שצריך להכניע 70 אומות, הוא עושה 10 מנורות כדי להכניע את 70 אומות. בא אותו טיטני בן פחת, אותו יועץ, ואומר, חברים, אתם רוצים להכניע אותם? יש רק דרך אחת. תבטלו את הדלקת המנורה. אם מדליקים 70 נרות, מכניעים 70 אומות. מה הדרך? פשוט לבטל את הדלקת המנורה. זה העצה שהוא נתן. ולכן כותב לנו הספר זרע ברך, בימי משה שלא היה רוצה לכבות רק 7 אומות, עשו את המנורה 7 כדי להכחיש ולכבות אורן של זין אומות. אבל בימי שלמה וכן לעתיד לבוא, כשיכניעו את כל 70 אומות, יהיה עין נרות לכבות אורן של זין אומות, של עין אומות, לקיים מה שנאמר, בנו, קומי אורי, כי בא אורך וכבוד השם עלייך זרח. אלה הדברים שכותב הספר מגלה עמוקות דבר נפלא. רבותיי, בא אותו טיטי בן פחד, ואומר, רבותיי, לא מספיק תמיד, ולא מספיק מנורה, צריך לעשות עוד דבר. מה עוד? לבטל את סוכות. אמר לה קדוש ברוך הוא, מה? אתה רוצה לבטל את סוכות? אמר להם טיטי בן פחד, זה מה שנאמר בקהלת, תן חלק לשבעה וגם לשמונה. מה זה חלק לשבעה וגם לשמונה? אומר פשוט מאוד, תן חלק לשבעת הנרות ולשמונת ימי הסוכות. אם תבטל את המנורה, שזה 7 קנים, ותבטל את סוכות, שזה 8 ימים, תוכל להתגבר עליהם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לבטל את 7 ימים של את 7 הנרות, ואתה רוצה לבטל את 8 ימי הסוכות, אתן להם בקשה 8 נרות ו8 ימי חנוכה. זה המתנה שאני אתן להם. רצית לבטל את סוכות, יקבלו עכשיו עוד. מה עוד? לא רק בסוכות יגידו הלל השלם, גם בחנוכה יגידו הלל השלם. אז מה יש לך כאן? יש לך חיבור ביניהם. רבותיי, חיבור בין חנוכה לבין סוכות, ארוך מאוד, רחב מאוד, כתוב גם בספר נעימות יומרו, תוכלו לראות. כותב לנו בעל הטורים, בפרשת אמור, בסוף פרשת הקורבנות, מסיימים את חג הסוכות, ומיד אחרי זה אומר את התורה, מה? עוסק את התורה בהדלקת נרות. אומר בעל הטורים, מה נשמח הדלקת נרות לסוכות? מה כאן אומרים הלל שלם? אף כאן עולים לשלם. כמו בסוכות הלל שלם, גם בחנוכה הלל שלם. כך הוא אומר, בעל הטורים. וברוקח אומר, מה חנוכה? סוכות 8 ימים, אף חנוכה 8 ימים. ועוד רבים הם הלינקג'ים, החיבורים, שישנם בין חנוכה לבין סוכות. רבותיי, אני רוצה ללכת להסביר את זה באופן נפלא. בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, יש לנו כאן אור חדש על ציון תאיר. בגמרא, במסכת, בגמרא במסכת שבת דנה הגמרא כמה נרות מדליקים, סוגיה בתוך מסכת שבת בפרק בימי מדליקים. מצוות נר חנוכה איש וביתו והמהדרין נר לכל אחד ואחד.
והמהדרין מן המהדרין, בית שמאי אומרים, יום ראשון מדליק שמונה, מכאן ואילך פוחד והולך. ובית הלל אומרים, יום ראשון מדליק אחד, מכאן ואילך מוסיף והולך. יופי, מחלוקת. אנחנו פוסקים כשיטת בית הלל. אז זה השיטה שלנו. שנדע שבשעת בית שמאי היום הדליקו שמונה נרות. זה הדליקו היום. מחר שבעה נרות. יפה מאוד, זה המחלוקת ביניהם. רבותיי, באה גמרא ושואלת מה המחלוקת כאן. רבי יוסי בר רבין ורבי יוסי בר זבידה. אחד אמר, תמה זה בית שמאי כנגד הימים הנכנסים. יש לנו שמונה. מחר מדליקים שבע, לומר שיש עוד שבעה ימים. מחרתיים מדליקים שש, כי נשארנו עוד שישה ימים. ואחר זה חמש, כי נשארנו עוד חמישה ימים. בית הלל כימים הנכנסים. יום אחד כבר הדלקנו, יום שני כבר הדלקנו. זה המחלוקת. ואחד אמר, תמה זה בית שמאי כנגד פרי החג. מה זה פרי החג? פסוקים בפרשת פנחס. מביאים בחג הסוכות פרים, וכל יום פוחד והולך. ביום הראשון 13 פרים, ביום השני 12 פרים, אחר כך ביום השישי אחד, ופוחד והולך. אז אתה פוחד והולך כנגד פרי החג. ובית הלל אומרים, מעלים בקודש ואין מורידים. רבותיי, כל אחד קורא את זה, שואל את עצמו, מה רוצים בית שמאי? לא פוסקים כמותם. אבל מה הרעיון שכתוב כאן? לא פוסקים כמותם, אבל יש כאן רעיון. מה הרעיון שיש כאן? שהולכים ואומרים לנו, דע לך, שאתה מדליק שמונה כנגד פרי החג שפוחתים והולכים, מה קשור פרי החג לנושא של הדלקת נרות חנוכה? אומר רש"י, בפרשת פנחס אומר רש"י, למה פוחתים והולכים? כי אתה מקריב בסך הכל 70 פרים. 70 פרים כנגד 70 אומות, פוחת והולך כדי להמעיט את כוחם של אומות העולם. לכן 13, 12, עד שזה יורד ומגיע ליום האחרון, שבעה. וכך אתה מפחית את הכוח של אומות העולם. כך כותב רש"י, איתה במדרש אגדה. טוב, ורש"י אומר שזה סימן כליה להם, שלאט לאט האומות ילכו ויפחתו עד שלא יהיה מהם כלום. טוב, רבותיי, עד כאן הדברים. יום שמיני עצרת, מביאים פר אחד. רק אנחנו עם הקדוש ברוך הוא אומר, הקדוש ברוך הוא עשו לי סעודה קטנה, ואני אהיה איתכם ביחד. בלי אומות העולם, בלי אף אחד. שמחת תורה, זה יום שהקדוש ברוך הוא איתנו ביחד. טוב, רבותיי, שימו לב לרעיון הבא. כדי להבין מה מונח כאן, אני רק רוצה להביא עוד שני רעיונות יפים שמצאתי בספר ממלכת כהנים. הוא מביא שברגע שהסתיימה הגלות של יוון, אנשים פתחו בריקודים. במה רקדו? הוא מביא שעם ישראל רקד בכפות מרים וענף וערבי נחל. פתחו בריקוד של מה? פתחו בריקוד עם מה? עם כפות מרים וערבי נחל. מתי? בחנוכה. בחנוכה יצאו בריקוד עם לולבים וערבות. מה הקשר עכשיו לולבים וערבות? בחפי בחודש כסלו יצאו לריקודים עם לולבים וערבות. טוב. רבותיי, מי שמכיר קצת המדרשים בפרשת אמור, שם כתוב שאנחנו לוקחים לולב בחג הסוכות להראות שניצחנו את אומות העולם. כך כתוב, הלולב מסמן ניצחון. כשניצחנו את היוונים, לא נתנו לנו לקיים את מצוות חג הסוכות, ולא לקחנו לולב ארבעת המינים, וגם לא ישבנו בסוכה. אז מה עשו? חגגו שמונה ימים. אז זה חגגו לולבים והדסים והערבות, ורקדו איתם ברחובות. מה זה? מה קרה כאן? מה יש בחנוכה בעניין הזה שקשור לסוכות? טוב, רבותיי, בואו נראה דבר יפה מאוד. הרעיון שאני אומר בפניכם עכשיו, לקוח מתוך ספר של הגאון מבילנה, שאומר רעיון נפלא, וראיתי דבר נוסף שהגאון לא מביא, מופיע בספר צרור המור לרבי אברהם סבא, אחד מגולי ספרד. יש לו ספר נפלא על התורה, נקרא בשם צרור המור. הגאון מבילנה מופיע ב2-3 מקומות, אבל בואו נאמר אותו בעל פה. קורבנות הנשיאים מופיעים בפרשת נשוא. קורבנות חג הסוכות מופיעים בפרשת פנחס. אני אומר את זה בעל פה. ביום הראשון מביאים 13 פרים, ומביאים שעיר עיזים אחד לחטאת. תשימו לב. 13 פרים ושעיר עיזים אחד לחטאת. ביום השני מביאים 12 פרים, ומביאים שעיר עיזים אחד לחטאת. ביום השלישי מביאים 11 פרים ומביאים שעיר לחטאת. לא שעיר עיזים, שעיר לחטאת. ביום הרביעי מביאים 10 פרים ושעיר עיזים אחד לחטאת.
ביום החמישי תשעה ושעיר. ביום השישי שמונה ושעיר. ביום השביעי שבעה ושעיר. ארבע ימים שעיר ושלושה ימים שעיר עזים. ימים א', ב' וד', שעיר עזים. פסוקים בפרשת פנחס. בבקשה להסתכל בפנים. ימים ג', ה', ו' וז', שעיר. ארבע ימים שעיר ושלוש ימים שעיר עזים. אומר הגאון מווילנה, למה תורה מחלקת? למה שעיר ושעיר עזים? אומר הגאון מווילנה, אתם זוכרים בשבוע שעבר. מה כתוב? לא תחרוש בשור וחמור יחדיו. מי זה שור וחמור יחדיו? שור דה קדושה זה יוסף. שור חמור דה קדושה, שור דה תומה עשיו, וחמור דה תומה ישמעאל. אבותיי, שור וחמור דה תומה הם ביחד, לא תחרוש בשור וחמור יחדיו. אומר הגאון מווילנה, שור וחמור דה תומה הם ראשי השבעים אומות של אומות העולם. הם מעליהם. זה השור של שור, לא תחרוש בשור וחמור יחדיו. ומהם יוצא 35 אומות לישמעאל ו-35 אומות לעשיו, ביחד הם 70. יפה מאוד. אומר הגאון מבין לבו, תראה אתה מקריב, מה? 70 פרים כנגד אומות העולם. אם היה כתוב ביום הראשון 13, ביום השני 12 ועוד 11, אתה מחבר את זה ביחד, כמה קיבלת? 36. 36 זה כבר לא סימטרי. אז מה עושים? שעיר עזים הוא כנגד ישמעאל. למה שעיר עזים הוא כנגד ישמעאל? שעיר זה עשיו. אין עשיו אחי איש? שעיר. שעיר עזים היא זה ישמעאל. איפה? פרשת השבוע. לאחר שהאחים לוצאים את יוסף מן הבור, מוכרים אותו למי? לישמעאלים. ומה עושים אחר כך עם הכותונת של יוסף? לוקחים? מה לוקחים? שעיר עזים. ושוחטים אותו בדם. כשמוכרים את יוסף לישמעאלים, משתמשים בשעיר עזים כדי להדביל את הכותונת בדם. אז מי זה ישמעאל? שייך למה? לשעיר עזים. ביום הראשון 13, ביום השני 12, זה מביאים שעיר עזים אחד לחטאת כנגד ישמעאל. אם ביום השלישי 11, זה כבר 36, אומרת התורה, ושעיר לחטאת, לא שעיר עזים. לכן מדלגת התורה ליום הרביעי, שם אתה מקריב כמה? כמה אתה מקריב ביום הרביעי? 10 פרים. 13 ו-12 ו-10 פרים, כמה זה? 35. לכן כתוב שעיר עזים ביום א', ביום ב', ביום ד'. זה כנגד ישמעאל. עכשיו אתה צריך מה? 35 של עשיו, שנקרא בשם שעיר. אין עשיו אחי איש. שעיר, ביום השלישי יש לך 11, ביום החמישי יש לך 9, יש לך כבר 20, ביום השישי והשביעי 8 ועוד 7, כמה זה ביחד? 15. 15 ועוד 20? 35. 35 לעשיו, 35 לישמעאל. אני רואה שאף אחד לא פתח בריקוד, אני רואה את זה. אכלתם הרבה סופגניות היום, אני רואה. רבותיי, כזה רעיון גאוני של הגאון מווילנה, תשים לב, הכל מדוקדק. מקריבים 35 כנגד 35 של ישמעאל ושל עשיו. בא הספר צרור המור ונותן לנו נשיקה. רבותיי, באיזה ימים מקבל בני ישמעאל? איזה ימים? א', ב', ד'. איזה ימים מקבל עשיו? ג', ה', ו', ז'. זה נשמע כמו עוד קופת חולים, קבלת כאן, נכון? ימים א', ב', ד', לפני צהריים, וזה אחרי צהריים. רבותיי, שימו לב. בא צרור המור, אומר, בוא נלמד פסוק בפרשת, בפרשת בולו, הנבואה של בלעם הרשע. מה הוא אומר? הוא אומר בלעם הרשע בנבואתו העתידית, וציעי מיד קיטים, ועינו אשור ועינו עבר, וגם הוא עדי עובד. כך כתוב. מה זה עובד? עובד כתוב בתורה א', ב', ד'. על מי זה נאמר עדי עובד? אומר התרגום, זה קוסטנטיני היוצאים מישמעאל, אלה עדי עובד. הישמעאלים מקריבים קורבנות באלף, בדלת. איך אתה קורא את האותיות האלה? שלוש אותיות? עבד. אומר הצרור המור, עבד זכרם המה, אומר עליהם דוד התהילים. לא יישאר מהישמעאלים כלום. אלה הדברים שכתוב.
יוצא שאתה רוצה להקריב קורבנות כנגד אומות העולם, 70 הפרים שמהם כנגד עשיו וכנגד ישמעאל. לכן פוחד והולך, כנגד מה? כדי להוריד מהכוח שלהם. ימים א' ב' ד' כנגד ישמעאל, ימים ג' ה' ו' ז' כנגד עשיו, 35. אם ככה, בעזרת השם נוכל להבין דבר נפלא. אתה רוצה לאבד אותם, 35 לעשיו, 35 לישמעאל, בסייעתא דשמיא. אם ככה נוכל להבין שאלה נפלאה ששואל הספר דיברות צבי. אומר, אני לא מבין. יוצא שא' ב' של ישמעאל, נכנס לך ביום ג' עשיו, ביום ד' ישמעאל, ביום ה' ו' ז', שוב פעם עשיו. למה אתה לא עושה אותם? חלוקה סימטרית. יום ראשון תקריב 12, 11, 10, ואחר כך תדלג. למה אתה עושה שניים ישמעאל, אחד עשיו, אחד ישמעאל, שלוש עשיו? מה זה צורת החלוקה? אומר הספר דיברות צבי רעיון נפלא ביותר. רבותיי, בני עדות אשכנז, בסליחות, אומרים פסוק, מבקשים מהקדוש ברוך הוא, קלה שעיר וחותנו ויעלו לציון מושיעים. מבקשים מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ישראל נושה בהשם תשועת עולמים. מה מבקשים ממנו? קלה שעיר וחותנו, תגמור ביחד את השעיר וחותנו. איך שעיר וחותנו? מי זה השעיר? זה עשיו. מי זה החותן שלו? ישמעאל. למה? וילך עשיו. איפה הוא הלך? אל ישמעאל, כדי לקחת את מחלת, להתחתן איתה. בבקשה, תחסל גם את החתן וגם את חמיו. קלה שעיר וחותנו, ויעלו לציון מושיעים. ככה תבוא הישועה. אומר הספר דיברות צבי, אם היה שלוש בנפרד וארבע בנפרד, היה יכולת להרבב אותם. איפה אתה מערבב אותם? שאתה מכניס שני ימים של ישמעאל, באמצע נכנס אחד עשיו, ואחרי זה שוב פעם ישמעאל, ואחרי זה אחר כך עשיו, אז מתערבבים ביחד הכל, ישמעאל ביחד עם עשיו. אם יתחבר ביחד ישמעאל ביחד עם עשיו, אפשר לבקש קלה שעיר וחותנו, ועלו לשיום מוצאים, ככה אתה יכול לגמור אותם בעזרת השם. רבותיי, אם אלה הדברים, אפשר עכשיו להתחיל את חנוכה. שימו לב. רבותיי, כמה נרות אנחנו מדליקים בחנוכה? 44 זה המספר הנוסף, אני שואל כמה נרות. כמה נרות מדליקים? 36 נרות! תספרו! 36 פלוס שמשים 8, 44. אבל הנרות 36. מה זה 36? שרפים עומדים ממעלו. מעל השרפים עומדים ממעלו, חוץ מהשמה שנמצא למעלה, יש לך 36 נרות. יפה מאוד. רבותיי, 36 נרות, למה? למה 36? כותב הרוקח, מהיום שהשמש זרחה ביום שישי בבוקר, עד שהיא שקעה, 36 שעות. כי לא היה שקיעת חמה בערב שבת. לא כתוב ערב והי בוקר יום השבת. לא כתוב. יום שישי בבוקר זרחה השמש, הייתה בצי אחד עד מוצאי שבת. כמה זה? 36 שעות. 12 של שישי פלוס 24 של שבת. 36 שעות. זה האור של אור הגנוז, שהיה והקדוש ברוך הוא גנז אותו בתורה. זה ה-36 שעות, וכנגדם מדליקים 36 נרות. אבל על פי מה שאמרנו עכשיו, שהקורבנות של חג הסוכות, מה באים לעשות? להכניע את הכוח של האויבים? בא טיטני בן פחת, ואומר להם, אתם רוצים לבטל, יש דרך אחת לבטל. מה? תבטלו קורבן תמיד, תבטלו מהם תורה, תבטלו מנורה שנותנת כוח על 70 אומות, תורידו בבקשה את מה? את קורבנות של פרי החג. תבטלו סוכות. תבטלו סוכות. אין הקרבה של 70 קורבנות. אין קלי שעיר וחותנו. אין קלי שעיר וחותנו? אין בעיה. מהקדוש ברוך הוא, אתה רצית לבטל את שבעת הנרות, ורצית לבטל את חג הסוכות, אני נותן להם חנוכה. 8 ימים ידליקו 8 נרות. מה עושה חנוכה? כמו שעושה פרי החג, מורידים את הכוח של הנרות. אומר בית שמאי, חנוכה פוחת והולך כמו פורי החג. יש בנרות של חנוכה כוח להכניע את אומות העולם. איך מכניעים את אומות העולם? בהדלקת נרות. כמה אתה מדליק? 36. כמה אומות העולם? 35 לעשיו ו-35 לישמעאל. אנחנו מדליקים אחד יותר מעשיו, אחד יותר מישמעאל. לומר שאנחנו מעליהם בימי החנוכה. יש לנו את הכוח באמצעות הדלקת נרות חנוכה להכניע את כל האומות
תחתינו. ידבר עמים תחתינו, עולמים תחת רגלינו, זה הכוח שנמצא בחנוכה. עם אלה הדברים רבותיי, נוכל בעזרת השם ללכת לכיוון נוסף. אנחנו מתחילים לקרוא עכשיו קורבנות הנשיאים. אז זאת חנוכה. אז זו חנוכה קוראים כל יום, המקריא ביום הראשון, ומי? נחשון בן עמינדב, וקורבנו, קרת כסף אחת, הבאנו בתחילת השיעור, וקורבנו בא בחיבור, כי הוא נחשון בן עמינדב. נחשון בן עמינדב הוא חלק משלשלת המשיח, וקורבנו. רבותיי, בזוהר הקדוש, בפרשת נוסוי, בקורבנות הנשיאים, ואותו דבר תמצאו בדס, מופיע בתרגום יונסי מנוזי על בסוף, ממש בסוף הפרשה, פרשת נוסוי בסוף, שם מופיע סיכום של כל הקורבנות, כתוב בפסוק, אני מקריא לכם פרק ז', פסוק פי ז', כל הבקר לעולה 12, פרים, אלים 12, כבשים בני שנה 12, ומנחתם, ועזים 12 לחטאת, יש פה סיכום כללי, זה נקרא בעזרת השם ביום שישי הבא, יפה מאוד. אני מקריא בפניכם זוהר, אני יכול להקריא את זה בארמית, ויכול להקריא את זה בתרגום, יהודי עשה מעשה נכון, התפיס את קורבנות הנשיאים עם כל דברי הזוהר. בוא נקרא, בבקשה. זוהר הקדוש, פרשת נשא, דף קוף ממחית עמוד ב'. דתניא אמר רבי שמעון, אלמלא לא אקריבו אלן תריסר נשיאים, לא יחיל אלמה למי קמקמי תריסר נשיאי ישמעאל. דכתיב בשנים עשר נשיאים לאומותם, מדי אקריבו אלן דישראל, נסיב שולטנותה דקולון, בגין כך נשיא אחד ליום, בתרגום הספר מתוק מדבש. עוד למדנו, שאם לא היו מקריבים אלו היולבית נשיאים את הקורבנות, לא היה העולם יכול לעמוד בפני הקטרוג של יולבית נשיאי ישמעאל, כמו שכתוב בבני ישמעאל, 12 נשיאים לאומותם. הרי שהיו יולבית נשיאים, אבל משהקריבו יולבית נשיאי ישראל את קורבנותיהם, הם לקחו את כוח השליטה של כולם. ולכך הקריבו נשיא אחד ליום, שכל נשיא השפיע שפע ברכות על ידי קורבנותיו למלא למלך אחד מהיודבית מלאכים, ומתמצית השפע ניתן לשר אחד מיודבית נשיאי ישראל, כדי לסתום פיו שלא יקטרג. עד כאן דברי הזוהר. בא תרגום יונתן בן עוזיאל, פרק ז', פסוק פי ז' פח. אני מקריא את זה בתרגום ללשון הקודש. אלים שלם עשר, אנחנו מקריבים בימים האלה 12, התקנו קורבנו קרת כסף אחד אצל נחשון בן עמינדב, עד היום האחרון, יום שישי הבא, שם נקרא את כל 12 הקורבנות. כותב התרגום, אלים 12, שיעבדו מן העולם י"ב ישמעאלים ונשיאיהם. זה מה שנאמר כאן. כבשים 12, כדי שיעבדו י"ב נשיאי פרס. עזים, שעירי עזים 12, לחטאת, לחפר שבטים הקדושים שחטאו במכירת יוסף. הנה יש לנו סגירת מעגל, חנוכה, מכירת יוסף, יוונים, מתחבר לחטיבה אחת. דיים 60 כנגד 60 אותיות שבברכת כהנים, שנאמרו במדרש 60 גיבורים סביב לה, אלו 60 אותיות שבברכת כהנים. כבשים 60 לחפר על 60 ריבו מישראל. רבותיי, זה קורבנות הנשיאים, חוברת שיצא, זו נשמעת, ידיד חבר וקרוב שלי, הרב שלמה אסולין, שנפטר לפני חודש, רבי שלמה בן שמחה, שנפטר לפני חודש, הוציאו עכשיו לעילוי נשמתו. ודאי שצריכים לדעת מה הכוח שיש לנו בימי החנוכה. א' כל הדלקת הנרות למדנו, הכוח להכניע את הכוחות של ישמעאל, זה הכוח. 36 נרות להכניע את הכוח של ישמעאל, 36 נרות להכניע את הכוח של עשיו, זה הכוח שיש לנו. כל הפרשה הזאת מתחילה בבבים. למה מתחילה בבבים? כי בפרשה הזאת תמון מלך המשיח. פרץ ממנו יצא כל השולשלת. כמו שכתוב, פרץ הוליד את חסרון וחסרון הלאה והלאה, עד שאתה מגיע לישי אבי דוד. זה הקטע האחרון. אומר לנו הספר, אומר הרוקח, 8 פסוקים יש בפרשה הזאת בלי בב. 104 פסוקים, כולם עם בב. מגילת רות, 77 פסוקים, כולם עם וב, חוץ מ8 פסוקים. למה? 8 ברית מילה זה המסירות נפש, זה הכוח שיש לנו. בעזרת השם, בשבת זו, שאנחנו בעזרת השם בעוד כמה שעות,
נשיר כולנו יחד ימיד ושמאל תפרוצי, ואת השם תעריצי על יד איש בן פרסי ונשמחה ונגילה. שנשיר כולם, נחכם לאותו בן פרסי, אותו בן של פרס, למה פרסת עליך פרס? יבוא משיח צדקנו לגואלנו, זה הכוח הנפלא שיש לנו בעניין הזה. אם ככה מי שרוצה להשיג את, אותה חוברת, אפשר להשיג את זה בטלפון 052-27-27-39. הימים האלה, בעזרת השם, נזכה להדליק את נרות החנוכה, והקדוש ברוך הוא יסביר אויבינו תחתינו, ונזכה בעזרת השם לביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן ואמן.